מישהו פה מפחד ש-AI ייקח לו את העבודה בשנים הקרובות? בדקתי, במקרה שלי לא. כן. אז אינסטלטור? כי זה אחד המקצועות הבטוחים שיש. AI לא ייקח את העבודה, אבל גם מנכ"ל IBM וגם מנכ"ל גוגל וגם מנכ"ל מייקרוסופט יש גם מנכ"ליות, אמרו בימים האחרונים משהו שהוא מאוד חשוב ואני מאוד מאמין בו. AI שלעצמו לא הולך לקחת את העבודה, אבל אנשים שיודעים AI הולכים לקחת לכם את העבודה אם אתם לא יודעים AI. מהסיבה הפשוטה שהיכולת שלהם להפיק דברים, בין אם הם אנשי שיווק, בין אם הם מעצבים, בין אם הם עורכי וידאו, מה אתם עוד עושים פה? אולי אפילו אותי כמרצה, אבל כל בן אדם כזה שהוא בעצם עובד מול מחשב ורגיל לייצר משהו על איזושהי תוכנה, עיצוב או כתיבה או אקסל או כל תוכנה שיש, ההבדל בינו לבין אדם או בת אדם שיכולים להשתמש ב-AI, אני אפילו לא יודע לכמת את זה. זה פי 10, פי 100. אני יכול לעבוד יום שלם לפעמים לכתוב איזה מסמך של שני עמודים. זה היה לגיטימי בעיני הבוס שלי לפני שנה. עד לפני שנה, וואו, שני עמודים ביום. אתה יכול לייצר היום שני עמודים בשנייה, חמש שניות. האם הם טובים? האם ידעת לבקש את מה שנכון? אני חושב שהשינוי שאנחנו עוברים, שהוא השינוי הכי גדול במהפכה הזאת, זה שינוי שעובר ממישהו שמייצר משהו, ואני מדבר פה על המקצועות הכי יציבים שיש, אלה שההורים שלכם אמרו לכם, לכו תלמדו אותם, מתכנתים, דאטה סיינטיסט, זה מקצוע שאמרו לפני שנה, תלך לשם, זה העתיד, דאטה, לנהל אותו, לעבור עם מספרים גדולים. בעצם המעבר מלדעת, לקדד או לנתח דאטה, או לכתוב טקסט, או לעצב תמונה, המעבר הוא לשני חלקים שבעצם נמצאים בקצוות של זה. אנחנו עוברים מלדעת לייצר ללדעת לבקש, איך לבקש את זה נכון, ואיך לעשות את זה ריוויו נכון. כי בסופו של דבר זאת מכונה, היא לא חולמת, היא לא, אין לה לב שבור, אין לה ימים כאלה וימים פחות טובים. היא בסוף משהו שאנחנו מנהלים את זה, יש לה, היא מערכת מופלאה שאנחנו תכף נדבר, אבל בסופו של דבר מקבלת, קולטת משהו מאיתנו, פלט מאיתנו, קלט מאיתנו, והיא פולטת החוצה משהו, ואנחנו יכולים לבקש ממנה 5 דוגמאות, אנחנו יכולים לבקש 100 דוגמאות. אני תמיד קצת מרגיש לא נעים, אני אומר, בבקשה, פליז. זה מאוד חשוב לי לדבר עם, אני אספר על זה אחרי זה, לדבר עם המכונה בנימוס, כי היא בעצם האסיסטנט שלי עכשיו. אבל עכשיו, אחרי שיצאו לי 100 פלטים, אני צריך לעבור עליהם, זה התפקיד שלי, זה הכישרון שלי, זה הידע שרכשתי בלימודים, בתחומי העניין שלי. אני למדתי איך לנסח את הבריף, איך לבנות את הבריף, עכשיו אני מסתכל על המון תוצאות.